מה שאתם רואים כאן זה מועדון השי דבריה. זה מוסד ללא כוונות רווח. הוא קם עם הקמת מדינת ישראל, בידי אנשי ים משוגעים לדבר, כמו השוטר ארלון רוזנטל, דוד ארמון, ינקלה דרמון, דוד עובד, ועוד דבריאנים שראו לעצמם מטרה להעביר ערכים, ערכי מצוינות בחינוך, דרך הספורט הימי שקשור לחתירה האקדמית. אני כבר כמעט 3 שנים בזה, ואני ממש אוהבת את זה לחתור. החתירה הזאת גורמת לי לחשוב על החיים שלי ולהרגיש שאני באמת יכולה להגיע למטרה. אני אוהבת ממש להתעסק בזה כי זה, אני אוהבת לזוז, אני אוהבת לעשות דברים, אני לא אוהבת כל היום לשבת בבית, ולפעמים בערבים אני יוצאת לריצות. עיקר היוקרה שלנו במועדון מתבססת על הנוער. המועדון שם לעצמו מטרה גדולה וחשובה, לקלוט כל נוער, אם זה נוער מבתים קשים, מבתים שיש בהם משפחה חד-הורית, מבתים שיש בהם מצוקה כלכלית ומצוקה חברתית. המועדון קלט עם העלייה מארצות מזרח אירופה, בעיקר עולים, צעירים, ילדים, נוער, בנות, מארצות מרוסיה, מאוקראינה, מקרואטיה, כמעט מכל ארצות הגוש, תוך כדי זה שהוא משלב אותם כאן, בתוך פעילות חברתית, עממית, ספורטיבית, מקדיש להם את כל הנושא של קשור לאימון מקצועי, המועדון מטפח את הילדים האלה. בגיל 12 אחים שלי חתרו ולא ידעתי לאן הם הולכים ושאלתי לאן הם הולכים, התעניינתי ואימא שלי אמרה תיקחו אותה גם תנו לה לנסות וזה לראות. הלכתי עם אח שלי והגענו למועדון חתירה והתעניינתי בזה ואמרתי, בא לי גם לחתור. אנחנו פועלים מול האקדמיה בווינגט, באוניברסיטאות, כמו במכללת הכנרת, כמו במכללת אוהלו. אנחנו מוציאים את הרקורד של הספורטאי, של המועדון עצמו, ומשתדלים בכל דרך לעזור לחברים. אנחנו חושבים שהחינוך בספורט ההישגי מביא ספורטאי מצוין ואזרח טוב למדינת ישראל. וזו המטרה שלנו, המטרה העיקרית היום. ספורט זה האישיות שלי, זאת מי שאני. ספורט זה מגיל קטן אצלי, אני. וזהו.